שלום, היום אני רוצה ללמד לא כך איך לקלוע את הזה, כי לימדתי כבר איך עושים בסיס, אלא יותר איך קולים את הקישוטים האלה שיש פה עם הצבעים על שני הבסיסים האלה. שתי סוגים של ספירלות, אחת מאוד ברורה, אחת יותר פחות ברורה נקרא לזה. גם פה. ספירלה הפחות ברורה היא באמצע, והיותר ברורה היא בחלק החיצוני. אז עוד רגע נתחיל ונסביר איך יוצרים את זה בעצם. מיד נתחיל, אך תחילה מוזמנים להירשם לערוץ ולסמן לייק לסרט. נדבר על שילוב צבעים בקליעה ויצירת דוגמה. בכל תחתית יש כאן 3 חלקים. חלק הפנימי, הרצועה האחידה והחלק החיצוני. בכל אחד מהדוגמאות זה קצת שונה. נתחיל עם העיגול הראשון, זה עם הצבעים החומים. הקליעה מתחילה כאן עם 16 ניצבים, והקליעה עצמה נעשית עם 3 קולעים. במרכז התחלתי עם 1-2 שורות של קליעה עם 3 קולעים טבעיים, כאילו בלי צבע. ואז החלפתי את אחד הקולעים לצבעוני, כך שיש לי 2 קולעים טבעיים ו1 צבעוני. כל הדוגמאות שאני אדגים הם תוצאת המשחק בין כמות הניצבים לכמות הקולעים. ואסביר. אני מחלק את כמות הניצבים למספר הקולעים. אני מחלק 16 ניצבים ל3 קולעים. ומקבל 5 עם שארית 1. שימו לב רק לגודל השארית שלכם, כי זה מה שחשוב כאן. שארית 1 נותן לנו את הדוגמה של המרכז, עם החוט החרדלי. יש סוג של ספירלה, אבל היא פחות ברורה מהספירלה החיצונית. מכיוון שתוך כדי הקליעה, המעגל הולך ומתרחב, והמרחק בין הניצבים הולך וגדל, אני חייב להוסיף ניצבים. במקרה הזה אני מכפיל את כמות הניצבים מ-16 ל-32. תוספת הניצבים נעשית בתוך החגורה החרדלית במרכז. אי אפשר להוסיף ניצבים באמצע דוגמה. כי כל הדוגמה תשתבש. ולכן אני עושה בשלב הזה רצועה אחידה, שהיא קליעה עם 3 קולעים באותו צבע. טבעי או צבעוני, מה שתבחרו. הרצועה לרוב תהיה של 2 או 3 שורות. עם סיום קליעת הרצועה, יש לי 32 ניצבים. וכעת אני מתחיל סט חדש של קליעה עם 3 קולעים. 2 טבעיים ו1 צבעוני. כדי שנדע מה נקבל, נחלק את המספר הניצבים לקולעים. נחלק 32 ל-3, ונקבל 10 עם שארית 2. כמו שהסברתי קודם, מה שחשוב זאת השארית. וכעת השארית היא 2. כמו שאתם רואים בחלק החיצוני, ישנה ספירלה שהמבנה שלה מאוד ברור. כאשר החלוקה נותנת שארית 2, נקבל ספירלה ברורה. נעבור לדוגמה השנייה עם הצבעים האדומים. כאן באמצע יש ספירלה מאוד ברורה. ולכן היחס בין הניצבים לקולעים חייב להיות עם שארית 2. אם הבסיס שלי הוא עם 16 ניצבים, כדי להגיע לשארית 2, הכי פשוט זה להוסיף ניצב בהתחלה, כך שיהיו לי 17 ניצבים במרכז, ובחלוקה ל3 נקבל 5 עם שארית 2. אני אראה לכם היכן הכנסתי את הניצב הנוסף. והנה הוא כאן. תוספת הניצב נעשית בשלב של אחרי החלוקה לזוגות. אז יחסית קל לתקוע ולהוסיף ניצב. אני מוסיף אותו לאחד הזוגות, ובשורה הבאה של החלוקה והפרדה עם ניצבים בודדים, אני מקבל כבר 17 ניצבים. בשלב הבא יש לי שוב רצועה אחידה של צבע, שבה אני קולע עם 3 נצרים טבעיים או צבעוניים, אבל רצועה אחידה. במקרה הזה עם טבעיים. מכיוון שכמות הניצבים הוכפלה מ-17 ניצבים, והגענו ל-34 ניצבים, כאשר נחלק 34 ניצבים ב3, נקבל 11 עם שארית 1. ושארית 1 יגרום לנו לקבל ספירלה פחות ברורה. זאת הספירלה הכתומה בחלק החיצוני. אז למדנו עכשיו איך ליצור 2 סוגי ספירלות. על ידי הוספה והקטנה של כמות הניצבים, אתם שולטים על מספרם של הניצבים, אבל גם על הדוגמה שתתקבל. בסרטונים הבאים נמשיך ללמוד איך ליצור עוד דוגמאות כאלו ואחרות.
אם אהבתם את הסרטון, מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על לייק לסרטון. ניפגש בהדרכה הבאה.